אוקיי חברים, על מנת להפיק דוח לכל החודש אנחנו נכנסים למשרד אחורי, ובמשרד האחורי יש לנו מצד ימין את המילה היום. אנחנו לוחצים עליה ואז לוחצים על התאריכים. כאן רשום לי אוקטובר 2025, אני חוזר אחורה, ספטמבר. נגיד שאנחנו רוצים להפיק את הדוח של ספטמבר, שזה חודש תשיעי. לוחצים על היום הראשון ועל היום האחרון. ברגע שהדוח מופק לנו של כל החודש, אנחנו לוחצים על המילה ייצוא, ואז מבקשים ממנה הפק דוח. עכשיו אנחנו צריכים למצוא איפה הדוח כבר שלחה אותו. נלחץ פה X, נבוא מתחת לכללי, נלחץ על דוחות, נרים את זה למעלה. פה יש לנו ייצוא רשימה. אתם יכולים לראות פה הראשון, זה הדוח. אתם עושים לו הורדה ואתם צופים בכל מה שאתם רוצים.